הזה. נעמה, איפה אנחנו? גם רן יתקלח. איך אנחנו חוזרים הביתה? באבי, באוטובוס. אז למה איפה האוטובוס? מה? אז איפה האוטובוס? האוטובוס יגיע בלילה והוא ייקח אותנו לשדה התה תרופה. ושם אנחנו נטוס אווירון הביתה! איך האווירון ממריא וטס? תספרי לי איך היה בדרך הלוך לפה. שמעבירים של האוויר, ששוקרים על אוויר, ששמים את הזה של האוויר של האוויר, אם לוחץ על אוויר, נכון. ואז שהאוויר חונה איפה הוא חונה? בשדה תעופה.